אנחנו עכשיו נוסעים. תגידי ביי. תעשי ביי ביי. תגידי ביי. נו, תגידי ביי, נוסעים. ביי, נוסעים. תגידי, אני נוסעת. נו, תגידי להם, אני נוסעת, ביי. תגידי ביי. ינוי, תגידי ביי ביי. נו, שלום. ביי. שלום. לאן נוסעים לינוי? לשולה? כן, לשולה? תגידי שלום שולה. ביי. תעשי שלום לאבא שיראה אותך. שלום. ביי. לאן הולכים? מי זאת? שולה? איפה שולה?